נחמיה, פרק י. ובכל זאת אנחנו כורתים אמנה וכותבים, ועל החתום שרנו לוויינו כהננו. ועל החתומים נחמיה התרשתה בן חחליה וצדקיה, שריה עזריה ירמיה, פשחור אמריה מלכיה, חתוש שבניה מלוך, חרים מרמות עובדיה, דניאל גינטון ברוך, משולם אביה מימין, מעזיה וילגאי שמעיה. אלה הכהנים והלוויים, וישוע בן עזניה, בינוי מבני חנדד, קדמיאל, ואחיהם שבניה, הודיה, קליטה, פליה, חנן, מיכה, רחוב, חשביה, זקור, שרביה, שבניה, הודיה, וני, בנינו, ראשי העם, פרעוש, פחת מואב, אילם, זתו, בני, בוני, עזגד, בוואי, אדוניה, וגווי, עדין, עתר, חזקיה, עזור, הודיה, חשום, בצי, חריף, ענתות, נווי, מגפיאש, משולם, חזיר, משזבאל, צדוק, ידוע, פלטיה, חנן, עניה, הושע, חנניה, חשוב, הלוחש, פלחה, שובק, רחום, חשבנה, מעשיה, ואחיה, חנן, ענן, מלוך, חרים, בענה, ושאר העם, הכהנים, הלוויים, השוערים, המשוררים, הנתינים, וכל הנבדל מעמי הארצות אל תורת האלוהים, נשיהם, בניהם ובנותיהם, כל יודע מבין, מחזיקים על אחיהם אדיריהם, ובאים בעלה ובשבועה ללכת בתורת האלוהים, אשר ניתנה ביד משה עבד האלוהים, ולשמור ולעשות את כל מצוות אדוני אדוננו ומשפטיו וחוקיו. ואשר לא ניתן בנותינו לעמי הארץ, ואת בנותיהם לא ניקח לבנינו. ועמי הארץ המביאים את המקחות וכל שבר ביום השבת למכור, לא ניקח מהם בשבת וביום קודש. וניטוש את השנה השביעית ומשע כל יד. והעמדנו עלינו מצוות לתת עלינו שלישית השקל בשנה לעבודת בית אלוהינו. ללחם המערכת ומנחת התמיד ולעולת התמיד, השבתות, החודשים, למועדים ולקדשים ולחטאות, לכפר על ישראל וכל מלאכת בית אלוהינו. והגורלות הפלנו על קורבן העצים, הכהנים הלוויים והעם, להביא לבית אלוהינו, לבית אבותינו, לעתים מזומנים, שנה ושנה, לבאר על מזבח אדוני אלוהינו ככתוב בתורה, ולהביא את ביקורי אדמתנו וביקורי כל פרי כל עץ, שנה ושנה, לבית אדוני. ואת בכורות בנינו ובהמתנו, ככתוב בתורה, ואת בכורי וקרנו וצוננו, להביא לבית אלוהינו, לכהנים המשרתים בבית אלוהינו. ואת ראשית אריסותינו ותרומותינו, ופרי כל עץ, תירוש ויצהר, נביא לכהנים, אל לשחוט בית אלוהינו. ומעשר אדמתנו ללוויים, והם הלוויים המעשרים בכל ערי עבודתנו. והיה הכהן בן אהרון עם הלוויים בעשר הלוויים, והלוויים יעלו את מעשר המעשר לבית אלוהינו, אל הלשכות, לבית האוצר. כי אל הלשכות יביאו בני ישראל ובני הלוי את תרומת הדגן, התירוש והיצהר, ושם כלי המקדש והכהנים המשרתים והשוערים והמשוררים, ולא נעזוב את בית אלוהינו.